ספגטי בולונז. וואו. יצא לי מיץ. עוד אחד. וואי, זה בכלל מיץ, ידבר, זה הרוטו. תן לי שיפטור. מה זה וידאו? מאיר, שלא ייכנס לך איזה חולדום איתו. מאיר, לך איתי. תן את הספגטי בולונז. חמודון. אל תמחוק את זה, תהיה גבר, אל תמחוק את זה. כן, שרשירת. אלמוג! יואו, הוא נכנס ככה לארומה. חושבים לו בן אדם מטור. בוא איתי וואי, וואי, וואי. מישהו חייב לצלם את זה, טוב. זה מוסריט, זה לא מצלם. יאיר, אני אומר אין לך אומץ להיכנס. אין לו אומץ, אתה שם עליי. איזה התחרבנות. אתה פוחד עכשיו. כל אחד 10 שקל. לארומה הוא נכנס. לא, תמיד תמיד, תמיד תמיד תמיד. זה לא של אף אחד. וואי, לא. וואי, זה קצינל מדרגה ראשונה. כפרה אם אתה נכנס לארומה ככה באלוהים אני... הוא נכנס ככה לארומה. ספגטי בוא'נה בחורה עם קוביות אחי, לא ראיתי דבר כזה. וכיפה על הראש. מה יש לך? הכרתי מישהי מה אתה עושה? צריך. הנה מאיר. יאללה, צא! מאיר. אתה לוקח הזמנות מכולם, מאיר. אתה חייב. כפרה עליך, אני רצחוק. אתה חייב! כפרה עליך. וואי, תבין. אפשר בחורף? וואו, מאיר. מאיר, כנס לאבי, מאיר,